אי שם בזירה הימית, הרחק מחופי ישראל, מתרחש תרגיל במשך 72 שעות שמדמה מלחמה, מאחד את הכוחות הכי מיוחדים של זרוע הים. שייטת 3, 7, הקומנדו הימי, פלגות הבט"ש, ואפילו טייסת 193 של זרוע האוויר והחלל. אני אופק לוי, ובמהלך התרגיל המטורף שהולך לקרות עוד כמה רגעים, הצטרפתי לשייטת 3. בואו איתי. טוב, אני עכשיו נמצא בתוך הסטיל כאן, אתה רוצה לעשות לנו איזה סיור כזה? פעם ראשונה. יאללה, בוא. תודה אחי חנית, סער 5. החדר אוכל. פה אוכלים הלוחמים ואנשי קבע. מתן. זה הטבח שלנו. אהלן. מתן איך זה למשל בים? נצלח ביותר, אבל מסתדרים. פה בספינות יש את האוכל הכי טוב. אנחנו מכינים מאכלים כמו בבית בעצם, באמת כמו בבית. טוב, נעלה לגשר. פה בעצם משיטים את הספינה, יש לנו פה את האגאי. שוב משיט את הספינה. יש לנו את הקמ"ש. שוב בעצם אחראי על הניווט. הוא מנווט את הספינה לאן שצריך, נתיב הפלגה. יש לנו טרוטליסט, הוא אחראי על המהירות של הספינה. אז פה גם שולטים על ההיגוי של הסטיל וגם על התותחים. נכון מאוד. פה זה חיטה מרחוק על התותחים. הכי חשוב. כמובן, מכונת נספרסו. את המיק אתם רוצים לראות? פה זה המיק, מכאן ידיעות קרב. מה זה אומר? כאן מתנהל הלב המבצעי של הספינה. יש לנו כאן את כל השיטות שמפעילות את הטילים, אם זה טילי הגנה, אם זה טילי תקיפה. כאן אנחנו אחראים על בניית התמונה. זאת אומרת, כלל האמצעים מגלים את המטרות שנמצאות סביבנו. פה זה הלוח בקרה בעצם של כל הסטים. כל הסטים, נכון. אחד מהתרגילים הוא חילוץ של פצועים מלב הים. מה שדורש את שיתוף הפעולה הדוק עם זרוע אוויר והחלל, בשביל להבטיח שברגע האמת, החילוץ יהיה מהיר ויעיל. אני פה עם מפקד שייטת 3, מה שלומך? מצוין, מה שלומך? מעולה, מתרגש מאוד. רוצה להסביר לנו קצת על התרגיל, מה הולך להיות פה? בהחלט, אנחנו נמצאים באימון שייטתי. אנחנו מתרגלים פה בעצם סודרים מאוד מורכבים שכוללים ירי טילים. לוחם מגיע לספינה ויוצא לו לחוות אימונים כאלה בתדירות די גבוהה. אחד מהדברים הכי מדהימים פה בלב הים, חוץ מהנוף האינסופי שיש פה, הוא הניתוק המוחלט. אין לנו טלפונים, לא עלינו איתם. חוץ מהמכשירי קשר עם המפקדה, אי אפשר בכלל להתקשר, אי אפשר להסתכל על SMS'ים, כלום. זה די קשה בהתחלה, אני לא אשקר. אבל מתרגלים לזה, וזה באמת מדהים, ממש מדהים. טוב, אמנם התרגיל כאן לא מפסיק, עכשיו השעות הקטנות של הלילה, הלוחמים ממשיכים לפעול, אני לצערי הולך לישון, נראה מחר בבוקר. לילה טוב. היום זה יום השני לתרגיל, בעצם זה התרגיל המרכזי, מה שעושים פה הפעם, שמים פה כלי שיט בלב הים, שמכנים אותו פה דוברק, אל תדאגו, אין שם שום אנשים, ובעצם מה שעושים זה מכוונים את כל הכלי נשק, את כל הטילים, ומפוצצים את הספינה הזאת. להיות אוכל סטיל זה דבר לא פשוט. אנחנו מפלגים פה לפעמים שבוע, יצא לי גם מפלגה של מעל שבועיים. בסוף זה מוביל אותך להרבה רגעים כאילו שאין לך מה לעשות חוץ מלדבר עם חברים שלך, ובסוף זה הדבר הכי כיף שיש. בעצם כדי להיות לוחם בסטיל לא צריך לרוץ 80 קילומטר, אלונקה על הגב. צריך להיות פשוט חזק בראש, ככה אתה צולח את כל האתגרים שהתפקיד מציב לך. המצבת הופך להיות המשפחה שלך. האימון הסתיים בהצלחה, עכשיו אנחנו בדרך לחוף. במהלך התרגול המורכב בלב הים, הוכיחו הכוחות המיוחדים את העליונות של זרוע הים. בין הרגעים המבצעיים זכיתי גם לחוות את הפלברה, את האחווה והמשפחתיות בין אנשי הצוות. מקווה שקיבלתם טעימה קטנה מכל הטירוף שהולך פה בזרוע הים. אז זה הכל הפעם, כתבו לי בתגובות איפה תרצו שאני אהיה בסרטון הבא, ועד אז, יאללה ביי.